שלום ליאור משריקי. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. לפני חצי שנה אתה פרסמת ספר בהוצאת צמרת, כרוניקה של דקות. ואתה סיפרת שם את הסיפור שלך כצנחן בגדוד 890, כמובן גם אולי סיפרת לפני זה ואחרי זה, אבל בלב העניין זה של הספר זה צנחן גדוד 890, מ-1984 והפעילות שלך כמובן עם החברים בדרום לבנון, לרבות הלם קרב שקיבלת ואיך זה השפיע עליך, השפיע על כל החיים שלך וכו'. אז בוא נתחיל את השיחה עכשיו קודם כל עם הגיוס שלך לצנחנים, ומה שהייתי מבקש ממך אל תקצר, יש לנו זמן, כל היקום לפנינו, אין בעיה של חוסר מקום, אפשר לדבר כמה שרוצים, ואם צריך נדבר עוד פעם, ספר את הכל בפרטי פרטים, אותי מעניין הכל. אז בואו נתחיל בזה, גיוס לצנחנים, בבקשה. התגייסתי ב-30 ביולי 1984. אני הגעתי למעשה לבקום, שלא הייתה לי שום ידיעה או כוונה להתגייס לצנחנים. הציבו בפניי שלוש אפשרויות, זה היה ככה, גולני, שריון או צנחנים. והתלבטתי, לא ידעתי מה, כאילו היססתי כזה, אמרתי בשבילי גם כולם שווים. ובסוף אמרתי, טוב, נתגייס לצנחנים. אני רק אספר שבתיכון למדתי מסלול ערבית מוגבר, שש יחידות ערבית מוגבר, זה היה המגמה האומנית שלי, תיכון עיוני, קציר ברחובות, והגיעה לנו מורה חיילת מחיל המודיעין, וביקשה לגייס אותנו למודיעין. אבל אני נמאס לי מערבית, כאילו אני אוכל ערבית כבר מכיתה ז', ה', ט', י', י', א', ב', אוכל, ישן ערבית, שומע ערבית, ולא רציתי לעשות בצבא בדברים אחרים, אמרתי, אני לא מעוניין להתנדב למודיעין, אני אעשה משהו אחר, אבל לא יודעתי מה. תגיד לי, והיום אתה מצטער שלא נכנסת למודיעין? זאת שאלה טריקית. יש לי עם זה קושי. האמת שיש לי עם זה קושי. זאת אומרת, אני הלום קרב, היום אני הלום קרב, יש לי PTSD, התפרץ לאחרי הרבה שנים, אז יש לי יחס אמביוולנטי לגיוס שלי. מצד אחד זה גיוס או שירות שבנה אותי בצורה כזו או אחרת, כמו כל חייל בצהל, מצד שני הוא גם, זה שירות שגם פגע בי. זאת אומרת, השירות עצמו לא פגע בי, אלא דרך הטיפול בי או אי הטיפול בי בזמן האירועים שהיה לוקה בחסר בצורה החלטית, הביא אותי למקומות שאני כן חושב שאולי לא הייתי צריך להתגייס לצנחנים והייתי צריך ללכת למודיעין. זאת אומרת, אין לי תשובה החלטית לגבי זה. טוב, אז בכל אופן התגייסת לצנחנים לגדוד 890. נכון. ועשיתי את הגיבוש בבקום, כמו כל הטירונים, עברתי את הגיבוש ו... מתי זה היה? ב-1984. נכון. ב-1.8.1984 היה לנו את הגיבוש, הרי כמה ימים הגעתי לסנור, אחרי שעברתי את הגיבוש של הצנחנים, והגעתי לפלוגות של הצנחנים, גדוד 890. כן. שם עוד טרם התקבצו אנשים לטובת המחלקה, זאת אומרת היה גיוס בשבוע, שבועיים הראשונים של אוגוסט לגבי גיבוש הפלוגה או המחלקות, והציעו לי ללכת לעשות גיבוש סייר צנחנים, ורציתי. אז בסנור, אחרי כמה ימים שהייתי, הלכתי לעשות גיבוש סייר צנחנים בסנור עצמו. סנור זה כפר, זאת אומרת, זה בסיס צבאי שנמצא מערבית לצומת בקליד, סליחה,
ליד שווי שומרון שם. הוא היה עולם שונה ממה שהכרתי עד אז, כן? זה היה ממש עולם שונה. הגיבוש לסיירת צנחנים ארך 3 ימים. אחרי 3 ימים שבהם ממש זכרנו בכל שטח סנור ועל קוצים ועל אבנים, ושלושה ימים ללא שינה כמובן, עם ג'ריקנים, נגמר הגיבוש, ואמרו לי שהתקבלתי. הייתי שמח, אבל אחרי חצי שעה, אמרו שיש בעיה, שיש עודף אנשים שסיימו את הגיבוש בצורה מוצלחת, ומעדיפים לקבל אנשים שסיימו בדבוקה ראשונה, בדבוקה אחת את הגיבוש, ולא לוחם כמוני כזה או אחר שנמשו מצוותים אחרים. אני מאוד התאכזבתי, זה ממש השפיע עליי לא לטובה בימים הראשונים, ולא הבנתי למה זה קורה לי, כי רציתי להיות בסיירת צנחנים, כמו שהרבה רצו. בדיעבד התברר לי שהמ"פ שלי, זכרונו לברכה, שנהרג בלבנון, הוא ראה אותי בגיבוש, והוא זה שהמליץ לפיקוד, לאותם הקצינים שהיו בגיבוש סיירת צנחנים, למשוך אותי לטובת הגדודים. זאת אומרת, למרות שעברתי את הגיבוש, הם משכו אותי בחזרה לגדוד. אבל למה הוא המליץ? מה הייתה הסיבה שלו? עם יוסי, לא יודע, או שהוא... עם יוסי היה לי יחס מאוד מיוחד, הייתי קשר מ"פ, כל הטירונות. מה שמו של המ"פ הזה? מה שם המ"פ? יוסי חיים, זיכרונו לברכה. כן. הוא היה תושב נחלת יהודה בראשון לציון, בצפון ראשון לציון. אז הוא אמר לי, ככה הוא אמר לאמא שלי באחד השבתות שהוא בא לבקר בטירונות אותי, הוא בא הביתה, הוא התארח אצלנו שבת, כשהייתי קשר שלו, אז הוא בא לבקר אותי, והוא סיפר לאמא שלי שהוא ידע שעברתי את הגיבוש סיירת, אבל הוא שם עין עליי, ואמר שצריכים אנשים טובים כמוני גם לגדודים, לא רק בסיירות. כך הוא אמר לה, וככה אמא שלי סיפרה. כן. בסנור היינו, אפשר להגיד, 3 חודשים בסך הכל, סליחה, חודשיים, שם התאמנו על עוזי ועל הגליל, רובי הגליל, מטווחים, מסעות שעולים משבוע לשבוע, מסע של 3, מסע של 6, מסע של 12, מסע של 15, מסע תג, מסע סמל יחידה, ובמסעות האלו הייתי קשר שלי יוסי המ"פ. בטירונות לא היה לנו מ"מ, לא היה לנו מ"מ עד קרוב לאמצע סוף הטירונות, לא היה לנו מ"מ בכלל. התנהלנו, הסמל המחלקה הוא היה מפקד של המחלקה, והוא זה שאמר לי שאני אהיה קשר מ"פ ושאני אצמד למ"פ במסעות ושיהיה צמוד אליו. זהו, עשינו מסע ירידה לחמם אל מליח, שזה מקום המשך של הטירונות של הצנחנים, בחמם אל מליח, וזה יוצא ליד הכפרים תייסיר וטובס בשומרון, כפרים שהם נחשבו אז וגם היום כעוינים. ואחרי חודש בחמם אל מליח, לקחו אותנו ל3 שבועות ללבנון. אמרו לנו, הולכים לעשות תעסוקה מבצעית, כי בעתיד אתם אחרי הטירונות יצטרכו להצטרף לכוחות צה"ל במלחמה בדרום לבנון. לקחו אותנו אחרי 3 חודשים, סליחה, באוקטובר 1984, באחד הימים, לקחו אותנו 3 שבועות ליצור. ישבנו בבניין שבשנת 1983 התפוצצה שם מכונית תופת והרגה 20 מגבניקים. זה היה ממש בפאתי צור. ישבנו ממש במוצב שצמוד לאותם, אותו בניין שהתמוטט והרג כ-20 לוחמי מג"ב. שם ביצענו, יותר נכון שמרו עלינו, שם חידדו לנו את החושים, ישבנו שם בווילות,
עשינו פתיחת צירים, עשינו טווסים, טווסים זה פטרולים, פטרולים סביב המוצב, בשטח, לראות מה קורה, ואז כשהגענו אמרו לנו לראות בכל דבר. כל מה שאתם רואים בסביבה שהוא לא זה לראות, וככה עשינו. וזה היה ביום אחד, היה אפילו יום העצמאות של לבנון, שכולם התחילו לראות באוויר, והיה חגיגה כזאת, והיה אופוריה, היינו ממש באופוריה. למה אני מציין את זה? כי שלושה חודשים אחרי זה, אחרי מסע הקומטה, קראו לנו אירועים שממש, ולי אישית, כן? לי אישית, קראו אירועים שממש שיבשו לי את סדר החיים כמו שהיה צריך להיות לכל חייל. זאת אומרת, אם אני מדבר בדיעבד, למה זה התפרס לי אחרי הרבה שנים ה-PTSD? כי חשבתי שכל חייל בצהל עבר את מה שאני עברתי, שזה דבר טבעי לעבור את מה שאני עברתי. ולקח לי הרבה זמן. לקח לי הרבה זמן להבין שזה לא נכון. היינו בלבנון שלושה שבועות, חזרנו לחמם אל מליח. אם בסנור היינו יוצאים, בטירונות בסנור היינו יוצאים כל שבת הביתה, בחמם אל מליח כמעט לא יצאנו הביתה. כל הזמן היה לנו בלטמים. זאת אומרת, תעסוקה בלתי מתוכננת. היו שולחים אותנו לנעמה, להבטיח יישובים, בחיל הים בים המלח להיות שם, במעלה אפרים. זה יצא שבשלושה חודשים שהיינו בטירונות, בחלק האחרון, יצאנו אולי פעמיים או שלושה פעמים הביתה. עשינו כמובן מסעות, שוב, עם מסע סנור לחמם 20 קילומטר, בחמם עשינו מסע 28, אחר כך מסע 35, אחר כך מסע 55, אחר כך הכנה לקומטה, שבאמצע אנחנו עוברים את קורס צניחה בתל נוף. אז ביצענו שבועיים קורס צניחה בתל נוף, עם הרקע הכחול, זה היה בסביבות דצמבר 1984. סיימנו את הקורס צניחה, חזרנו לחמם, שבוע סדאות, שבוע כיתה, היה לנו תרגיל גדודי, היה תרגילים בסדרי רמות שונות שהשתתפנו בהם, בבקעה וכל מיני בשומרון. וסיימנו את זה במסע קומטה, את הטירונות, מאנדרטת הצנחנים ליד תל נוף עד לירושלים, 92 קילומטר. כשאני למעשה, בכל המסעות האלו, קשר של יוסי המלפאי, זיכרונו לברכה. המסע מאוד קשה, היה לי מאוד קשה המסע הזה, אבל הייתי גאה בזה שאני קרוב למלפאי, ושאני סוחב במכשיר קשר, ושבמסע הזה הוא פשוט מאוד, למה זה כל כך בולט אצלי המסע הזה? כי המלפאי הולך בראש, נכון? אבל מה, הוא רוצה שלא יהיה מרווחים בין המחלקות. זאת אומרת, מפקד הוא פלוגה, יש לו שלוש מחלקות. אבל מן הסתם, כשמתחילים ללכת או לרוץ בקילומטרים הראשונים, נוצרים פערים. אז יוסי כל הזמן אומר לי, ליאור, לך לאחרונים, תאסוף אותם, תדחף את האנשים קדימה, שיותר צמודים אליי. מה שיצא, שאחרי 30 קילומטר, אני כבר התחלתי להיות מותש, כאילו. אני גם צריך לעשות את המסע פעם ראשונה, ואני גם צריך לאסוף חיילים מאחורה, לדחוף אותם, ללכת 100-200 מטר אחורה ולדחוף חיילים, ולעזור ליוסי, להגיד לו שהכל בסדר. ב-30 קילומטרים הראשונים שעשינו אותם בצורה של הליכה או חצי ריצה, הבנתי שזה קשה, אז נצמדתי יותר ליוסי עד הקילומטר ה-50, אמרתי לו יוסי, אני עשיתי מה שיכולתי, בקילומטר ה-70 כבר מה שעשיתי לאסוף את החיילים, הלוך וחזור, כל הדבר הזה נתן לי את האוטות בי, איבדתי את המפה, זאת אומרת, הוא המשיך עם הפלוגה ואני... יש לי שאלה אליך עכשיו, אתה אמרת קודם שהיו לך עם המפה הזה יחסים מיוחדים, מה המיוחד שהיה עם, מה המיוחד ביחסים האלה? המיוחד זה ש... בטירונות עצמה עשינו, ירדנו
לבית גוברין לעשות לוחמה בשטח בנוי. והממן, אז זה היה כבר שהגיע לנו ממן, אחרי 4.5 חודשים בטירונות, בין, בחמם אל מליה, אז הממן אמר לי, ליאור, אתה תחכה למפה יוסי, אתה צמוד אליו כל האימון בבית גוברין. טוב, חיכיתי, אני רואה שהחבר'ה שלי מתאמנים על השביעה, כלומר בשטח בנוי, אני לא מתאמן, יוסי לא מסתכל עליי, אף אחד לא מסתכל עליי, אני יושב באוהל ומחכה שיקראו לי. אז אחרי 4 ימים, פשוט מאוד, לא זוכר כמה ימים, לקחתי את הרגליים שלי ונסעתי הביתה. פשוט מאוד ביצעתי נפקדות. ביצעתי נפקדות, איך שאני מגיע הביתה, פשוט מאוד החלטתי, אמרתי כאילו, אף אחד לא שומע לי, אף אחד לא, אני לא מתאמן, לא עושה כלום. התגעגעתי הביתה ו... ואמרתי, טוב, אני אסע הביתה, הם לא רוצים אותי פה, אני אסע הביתה, ונסעתי הביתה. איך שאני מניח את הראש על הקריץ, אני שומע דפיקה בדלת. יוסי הגיע מהג'יפ שלו לכפר גבירול ברחובות, איפה שאני גר היום, עם הג'יפ, מבית גוברין. בא לקחת אותי החזרה. והוא אמר לאמא שלי באותו מעמד, ככה אמא שלי סיפרה, שמעכשיו הוא לא ייתן לי לחכות באוהל לבד, אלא אני אצמוד אליו. למרות שכשהגעתי בחזרה, אני מחרת, זאת אומרת, הוא לקח אותי באותו יום כמובן, 12 בלילה זה היה, הוא לקח אותי בחזרה ואמר לי להצטרף לפלוגה. דברים מיוחדים עם יוסי, היו לי גם בטירונות, שהוא בא לבדוק אותי בשבוע סדאות, מה שנקרא, שאנחנו היינו שבוע סדאות, ברך לי השם, איך קוראים לה? שבוע סדאות, כי אתה בשטח שבוע, מתאמן בשטח שבוע, לא שירותים, לא מקלחת, לא כלום, את רק אתה במנות קרב. אז הוא בא בחמם אל מליח, הוא הסתכל עליי, ואני זוכר שכאילו עשיתי פזצת כזאת, היא מוזרת, מוזרה כזאת, הטלתי את כל הגוף שלי על הרצפה וכל הגוף שלי התפרק, למה? כי יוסי עמד על הסלע והסתכל עליי, הוא בחן אותי, הוא רוצה לראות איך הקשר שלו. רציתי להרשים אותו מאוד, אבל ריסקתי את כל הגוף, זה גם מה שרשמתי בספר. זכרו לי דברים מאוד מיוחדים איתו. דברים מיוחדים של קשר מפה זה שאתה צמוד אליו, אתה רואה את ההליכה שלו, אתה רואה כמוהו קליל, אתה רוצה להיות כמוהו, אתה רודף אחריו, אתה שומע את הלחישות שלו, כל זה מקבל יותר הד כאשר כמובן הוא נראה בלבנון מולי, כן? זה אחר כך כאילו. עוד לא הגענו ללבנון, עוד לא הגענו לאירועים אפילו. עוד משהו מיוחד זה שיוסי בא 2 שבתות אלינו הביתה, במהלך הטירונות אחרי שביצעתי נפקדות, פשוט בא לבקר אותי במיוחד, הוא בא לאכול איתנו ג'יחנו וקובנה וביצים ומסחוג, ואתה יודע, השבת המסורתית של התימנים השנים. איך אתה מסביר את זה? איך אתה מסביר שהוא בא אליך? מה היה לו כלפיך? הוא כנראה ידע שאין לי אבא. הוא ידע שכאילו בתקופה היא עוד הייתי, זאת אומרת אבא שלי היה חי, אבל הוא ידע שכאילו דמות בשבילי כמו דמות אבאית, כמו דמות לדוגמה שאני צריך לחכות אותו, צריך להיות כמוהו. והדוגמה שיוסי נתן לא רק אליי, לא רק כלפיי, כלפי כל הפלוגה, הייתה דוגמה מאוד מאוד מיוחדת. הוא תמיד אמר, תמיד הוא אמר, וגם בלבנון לפני שהוא נהרג, הוא אמר, זו זכות לשטוף כלים, זכות לשמן את פינת הפקלים, זו זכות לעזור לאימא, זו זכות לצאת למשימות, זו זכות לבצע שרשרת במוצב, זו זכות לצאת למערבים, זו זכות לצאת לפשיטות, לכל דבר, זו זכות להיות במטבח, זו זכות לשמור, וזה חדר בנו מאוד מאוד... כדוגמה אישית שלו, בנו, בלוחמים. הוא תמיד היה אומר את זה. וזה מה שהשפיע עליי, אני חושב, הכי הרבה בחיים שלי, לא רק בתקופת השירות, אלא גם בחיי היום-יום שלי. תגיד, ליוסי זה היה לו, הייתה לו משפחה, הייתה לו אישה? כן. יוסי הייתה משפחה גדולה, היו לו אחים מקסימים,
אבל ילדים היו לו? לא, הוא היה סרן, הוא היה בדרגת סרן. זאת אומרת, לא היה נשוי. הוא לא היה נשוי, יוסי לא היה נשוי, הוא היה בגיל 23, שהוא היה מפקד על הפלוגה שלנו. או 22, כי אני זוכר שבגיל 23 הוא נהרג בלבנון, אז... אבל יש לו משפחה למופת, יש לו אבא ואימא שמקסימים, משפחה למופת. אבל לאחרים הוא לא בא שבתות וישן אצלם, אתה היית היחיד, או שהוא גם עם אחרים עשה את זה? אני לא יודע. אני לא יודע, אין לי קשר עם קשרים אחרים שלו, אני יודע שבפלוגה היו עוד שני קשרים, אבל אני הייתי קשר שאני יודע ש... לפחות מהממם שלי ומהאלים מהפלוגה אמרו לי שרק אני קיבלתי יחס מיוחד. טוב, אז בוא, הסתיימה הטירונות ואתם הולכים... הסתיימה הטירונות, כמובן, הטירונות היא פלוגה יש... דרך אגב, מי היה המג"ד באותו זמן? המג"ד בסנור היה, וכשהיינו בחמם מלמליח לא היה, אבל המג"ד בסנור היה חבר כנסת דתי, משקפיים, שכחתי איך קוראים לו. שטרן? אליעזר שטרן. שטרן. אליעזר שטרן. אליעזר שטרן היה מג"ד בסנור, כן. איך הוא היה? אתה נתקלת בו? תראה, אני בסנור לא ראיתי את יוסי. לא ראיתי את יוסי אולי פעם או פעמיים. את אבל המג"ד שטרן, בכלל איך היה לא. איך היה שטרן בסנור? לא ראיתי, אני ראיתי אותו אולי פעם אחת באופן חטוף, אבל לא היה לנו, לא היה קשר, אני הייתי טירון. מה, אני בשבילו כלום, כאילו, מה זה טירון? לא, אבל אני אתן לך דוגמה, למשל... אבל סנור זה בסיס טירונים, לא הייתה לו, הוא לא דיבר עם הטירונים, הוא לא הייתה איזו פגישה עם שטרן, שהוא דיבר איתכם אף פעם? לא, לא, ההפך, אני יודע, הפוך הוא. בגדודים היה גדוד 202 וגדוד שלנו, 890, והיה את המפקדה. אני לא ראיתי חייל אחד מגדוד 202 כל הטירונות, באותו בסיס. יותר מכך, יוסי היה כמו אלוהים בשבילנו. זאת אומרת, אפילו היה הולך שם מישהו חימושניק או משהו כזה, היינו עומדים ומצדיעים לו. זאת אומרת, הרמת ה... טירונות שהייתה מאוד, מאוד מקפידה ומחמירה, נתנה לבעלי דרגות בשטח תפקידים של אלוהים. בשבילי, כל חייל שהוא לא היה מהמחלקה שלי, זה כאילו בעמדת לעמוד ולתת לו הקשב. זה מה שאמרו לנו לעשות. טרטורים היו? רק טרטורים, בעיקר טרטורים, קאדרים זה נקרא. אבל היו טרטורים גם של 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 ככה כאילו רצון להתעלל או דברים כאלה? לא, אני כתבתי את זה אפילו גם בספר. הטרטורים היו בשבילי, אני הייתי בחוגי סיירות בתיכון, 3 שנים הייתי בחוג סיירות, אז לא, הסנור היה ממש משחק, ממש משחק ילדים בשבילי, זאת אומרת להקיף את הבניין או לרוץ להקיף עוד איזשהו זה או ללכת או סתם טרטורים זה היה או לרדת לשכיבה על ידיים או לבצע שכיבות צמיחה או שכיבות צמיחה או כפיפות בטן, זה היה בשבילי ממש שעשוע. אני חושב וראינו גם שבמהלך הזמן שהיינו בסנור שאפילו המאקים, המפקדי כיתות, הסמל שהיה לנו, היה לנו ממם, הם אפילו הם עצמם התחילו לחייך. זאת אומרת, זה היה כמו להכניס אותנו לכושר, אוקיי? כאילו, הם ביקשו מאיתנו דברים לעשות לא הגיוניים. למשל, יש מבנה, אוקיי? מבנה שגודלו 300 מטר רבוע של כל המחלקה, או 200 מטר רבוע. אז חבר'ה, תוך 20 שניות עיקפתם את הבניין וחזרתם. כאילו, זה לא דברים שאתה יכול לבצע. אתה לא יכול תוך 20 שניות להקיף מבנה ענקי ולחזור ולהתייצב ולתת הקשב בצורה צהלית ובלי לזוז. אז כל הזמן הם אמרו לנו שלא לא הצלחנו ולא הצלחנו. אז כל הזמן... סנור זה בעיקר היה טרטורים וקאדרים. זה... בדיעבד, לפי דעתך, בסנור, בטירונות של הצנחנים, מגבשים ממש גיבוש טוב ומכשירים הכשרה טובה
צנחנים, או שזה הכל סיפורי מעשיות? מה שאמרת זה פשוט מאוד פשוטו כמשמעו. מה שאמרת, מכשירים, מכינים, זה לא רק סנור, זה גם חמם אל מליח. בתקופה שלי קראו לזה, אני חושב שגם בתקופה של היום קוראים לזה פועלים, הפכו אותנו לחיילים מורעלים. זאת אומרת, מה זה מורעלים? אוהבי ירי, אוהבי אדמה, אוהבי נשק, כל פקודה שיש לעשות, כל פקודה היא כמו מתנה שיש לבצע. אנחנו הכי טובים, אנחנו נצא למלחמה ביחד וננצח אותה. אין, לא היה שום דבר שיכול לעמוד בגיבוש הזה, מה שנקרא בצנחנים. טוב, אז אתם עברתם, בצורה טובה. הלכתם ל-890, מי היה, כשהגעתם ל-890, מי היה המגד? אתה מדבר על סנור בחמם אל מליח או... לא, כשגמרתם את הטירונות וחזרתם לגדוד. היה... המגד היה עמוס יחימוביץ', עמוס חיים. טוב, אז עמוס חיים, אתם הגעתם לגדוד ומה, ושלחו אתכם לתעסוקה? לא, גמרנו את ה, כמו שאמרתי, את המסע קומטה, יצאנו הביתה, אני עשיתי מעשה קונדס עם האקדח של המכשיר קשר, יריתי בו בבית, הממ"מ שלי נתן לי, היה לי ממ"מ, נתן לי שבת, אמר לי, ליאור, תקום, יש איזה טקס כזה, ביצעת הפק אמינות, ירית באקדח זיקוקים בבית, יש לך שבת של, כמו טקס כזה של מי שנשאר שבת, אבל הוא ויתר לי בגלל שהיינו צריכים לעלות ללבנון, הוא אמר לי, בגלל לבנון אני מבטל לך את השבת הזאת שאתה נשאר בבית, ועלינו ללבנון. זה היה שונה ממה שהיה בחצי שנה לפני כן, כאילו בשלושה חודשים לפני כן, כי ביום הראשון נכנסנו דרך שער העגל. רגע, בוא תשמע, בוא נעצור פה ונתחיל עוד פעם, רק אני רוצה שיהיה חצי שעה וחצי שעה. אז עכשיו הגענו ללבנון, נעשה הפסקה ותוך שנייה נמשיך הלאה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.